שלום תלמידים, לקראת שנת הלימודים החדשה, אנחנו במיוזיק רוצים לאחל לכם שנה מסקרנת ופותחת, שנה של כנות והשתלמות, שנה של מוזיקה וריגושים, שנה של טיול מרתק אל מחווה הדמיון והחופש, שנה של סקרנות וגילויים, שתהיה שנה מהנה בדרך כמו מן התוצאה, שנה של הגשמת חלומות, שנה של פיתוח עצמאות מוזיקלית, שנה של שיעורים וסדנאות שיציתו בכם ניצות של יצירה, שנה מסקרנת ומאתגרת, שנה של גילויים על המוזיקה ועל עצמכם, שנה שבסופה תוכלו להסתכל לאחור ולהיות גאים במה שעשיתם, שנה של מיוזיק, שנה טובה. שנה טובה.